כבוד מעלת הרבנים, כל אחד ואחד כבודו ומעלתו, כבוד הרב הראשי של צפת, כבוד הגבאים, הצופים, המאזינים, קהל קדוש ונכבד. אנחנו בספירת העומר אומרים לפני כן לשם ייחוד ומזכירים את הפסוקים שכתוב בתורה. כתוב כך: וספרתם לכם ממחרת השבת מיום הביאכם את עומר התנופה שבע שבתות תמימות תהיינה עד ממחרת השבת השביעית תספרו 50 יום והקרבתם מנחה חדשה להשם. זה בויקרא. אז כתוב כך: מיום הביאכם את עומר התנופה שבע שבתות תמימות תהיינה. האם הבאת העומר וספירת העומר קשורים אחד עם השני? אם אין עומר אז אין ספירת העומר, או זה לא קשור? רק אומרים לך מתי זה, ממחרת השבת, מיום שאתה מביא את העומר, אז תספור שבעה שבועות. אבל בהתחלה כתוב שבע שבתות תמימות תהיינה, ואחר כך כתוב תספרו 50 יום. מיד נראה מדוע התורה הוסיפה גם שבועות וגם ימים. ובדברים כתוב שבעה שבועות תספור לך, מאחל חרמש בקבה תחל לספור שבעה שבועות, ולא כתוב ימים. ועל זה הגמרא דנה במסכת מנחות. הגמרא אומרת בדף סמך ה' וספרתם לכם תספרו 50 יום, כל ספירות שאתה סופר לא יהיו אלא 50 יום. וגם כתוב וספרתם לכם שתהיה ספירה לכל אחד ואחד. אני כרגע לא נחת למחלוקת שאם ספירה לכל אחד ואחד זה כמו רוקחתם לכם, כמו וספרתם לכם, כמו רוקחתם לכם, אז חייב כל אחד ואחד לקנות לולב ולצאת בו ידי חובה, ולא יכול להגיד, חזן לוקח את הלולב, נענה, הוא מוציא אותי ידי חובה. וגם בספירת העומר, הוא לא יכול להגיד, חזן מברך וסופר העומר מוציא אותי ידי חובה. וכתוב וספרתם לכם, שתהיה ספירה לכל אחד ואחד. או נאמר שומע כעונה, כשאני שומע זה כאילו אני עניתי, רק מה שצריך השליח ציבור לכוון להוציא אותי ידי חובה, אז זה מחלוקת בין הפוסקים, ואני כרגע לא נכנס לזה. אלא מה שהגמרא אומרת, הגמרא דנה בעניין קצירה, בעניין הבאת העומר, והגמרא אומרת, אמר רביי, מצווה לממנה יומה ומצווה לממנה שבועה. מצווה למנות ימים ומצווה למנות שבועות. אחרי זה הגמרא אומרת כך: הממור מנה יומה ולא מנה שבועה, אמר זכר למקדש הוא. אומר רש"י, הממור מונה ימים ולא מונה שבועות, אמר הר מניינה דהשתה לב חובה היא, דהלקה עומר, אלא זכר למקדש בעל מהו, הלקח ביומי שגה. אומר הממור, לא צריך למנות שבועות, מספיק למנות רק ימים. למה? כל הספירה הזאת היא מדרבנן, אבל כן, זכר למקדש, רק תאמר היום, היום תשעה ימים לעומר, וזה הכל. לא תגיד שהם שבוע אחד ושני ימים, לא צריך לומר את זה. בטור הביא שלוש שיטות. הביא שיטה בטור שיספור כמו שאנחנו נוהגים לספור, היום תשעה ימים לעומר, שהם שבוע אחד ושני ימים. שיטה שנייה, הוא אומר,
כשמגיע ליום שמונה ימים לעומר, אומר היום שבוע אחד ביום אחד לעומר. הלילה, היום שבוע אחד בשני ימים לעומר. לא שמונה ימים שהם מכך וכך. שיטה שלישית, כשאומר מגיע לשבעה ימים, אומר היום שבוע אחד. מגיע לשמונה ימים, אומר היום שמונה ימים לעומר. זה הכל. לא אומר שהם. מגיע לארבע עשרה יום, אומר היום הם שני שבועות לעומר. מגיע לחמש עשרה יום, אומר היום חמישה עשר ימים לעומר. בלי שבועות. אבל בשולחן ערוך פסק, אומר היום מצווה לממני יומי ומצווה לממני שבועי. אז אומר היום תשעה ימים לעומר, הנה מצווה לממני יומי ומצווה לממני שבועי, ולומר שהם שבוע אחד ושני ימים. אז תגיד מה נפקה מנה, יגיד ככה, יגיד ככה, אין ככה בנפקה מנה, נפקה מנה גדולה. הרמב״ם יש לו שיטה שאומר הרמב״ם שמצווה זו על כל איש ישראל ובכל מקום ובכל זמן. דעת הרמב״ם, והבור הלכה מביא עוד הרבה פוסקים כדעת הרמב״ם, שמצוות ספירת עומר גם היום שאין לנו עומר זה אורייתא. לא קושר את זה עם הבאת העומר, רק קושר עם התאריך של העומר, אבל לא עם הבאת העומר בפועל. ויש נפקא מינה גדולה נאמר דאורייתא ודרבנן. אם אדם למשל מסופק, אני אמרתי היום העומר, לא אמרתי העומר, ספרתי, לא ספרתי. טוב, תגידו תסבור מה אכפת לנו, אבל בעיקר הדין, אם זה דאורייתא, ספק דאורייתא לחומרה. ואם זה דרבנן, אז ספק דרבנן לכולה. אתה אומר טוב, יספור. יש נפקא מינה, עוד נפקא מינה. אומר הרב הגאון מווילנה, שמי שסובר שהספירה היא דאורייתא, ואתה מסופק, אתה לא רק אומר היום תשעה ימים לעומר, אתה מברך ברוך אתה השם אלוקי מלך העולם. כיוון שחכמים, התורה מצווה אותך לספור עוד הפעם עם ברכה. למשל, אדם מסופק אם אמר יותר אור או יותר המאורות או לא יותר המאורות, אמר גאל ישראל, ברכות של קריאת שמה, אמר קריאת שמה, לא אמר קריאת שמה. אז רוב הפוסקים אומרים, אתה חייב לחזור לקרוא קריאת שמה, אבל עם הברכות, לא בלי הברכות. אמנם הרב בעל בן ישחי חולק על זה, אבל רוב הפוסקים אומרים שכן יברך. או ברכת המזון, אדם אכל כדי שביעה. אז כולם אומרים שברך. תברך לא רק את השלוש ברכות שדאורייתא, גם ברכה רביעית דרבנן. דעת בן ישחי לא. אז דעת הגאון מווילנה, אם אתה מברך, אם סליחה, אם אתה סופר מדאורייתא, אז תברך. למרות שזה ספק לך. זה דבר אחד. דבר שני, יש במסכת מגילה, כתוב כך, שכל הלילה כשר לקצירת העומר. זה הכלל. כל דבר שמצוותו ביום כשר כל היום, דבר שמצוותו בלילה כשר כל הלילה. מזה רוצים ללמוד שכתוב כל הלילה כשר לצפירת העומר. משמע מכאן שהיום לא כשר לצפירת העומר, רק הלילה ולא היום. לכן כתוב, כל מה שהוא מצוותו ביום כשר כל היום, מצוותו בלילה כשר כל הלילה. אנחנו אומרים את בכל יום ויום את המשניות של איזה ומקומן של זבחים. ולמה אנחנו אומרים את זה? רוצים שאדם יגמד גם תורה וגם משנה וגם ברייתא, רבי ישמעאל אומר. ולמה בחרו את
את המשנה הזאת, את הפרק הזה, הפשטו, מדברים פה על הקורבנות, חטאות ציבור, העולה, היעיל, כל הסוגי קורבנות מוזכרים כאן. ובקטע האחרון אנחנו אומרים שהפסח איננו אכל אלא בלילה, ולא נאכל אלא עד חצות, ולא נאכל אלא מנויר, ולא נאכל אלא צלי. אומרת הגמרא, כל דבר שמצוותו בלילה, אז יכול לקיים את המצווה כל הלילה. אומרת הגמרא, דבר שמצוותו בלילה קשור כל הלילה, להטויה מהי? להטויה אכילת פסחים. דהיינו קורבן פסח, אתה יכול לאכול כל הלילה. אלא, רבי אלעזר בן יעקב אומר, ואכלו את הבשר בלילה הזה, אמר רבי אלעזר בן עזריה, נאמר כאן בלילה הזה, ונאמר להלן ועברתי בית מצרים בלילה הזה, מה להלן עד חצות, אף כאן עד חצות. אז דעתי בלעזר בן עזריה, שמצוות אכילת קורבן פסח זה רק עד חצות ולא יותר. והרמב"ם פסק כמו חכמים, כל הלילה. אז זאת אומרת, שבחרו את הפרק הזה שאין בה מחלוקת, הנה מחלוקת. אתה אומר לא נאכל אלא עד חצות, וזה דעתי בלעזר בן עזריה. לא דעת חכמים, אלא לא כתוב פה מחלוקת, כתוב עד חצות ולא כתוב מחלוקת. אומרים הצפות שההלכה היא כמו חכמים, וכל מה שאמרו חכמים עד חצות וכדי להרחיק את האדם מן העבירה, אז ואנחנו פוסקים לא כמו רבי אלעזר בן עזריה. ואם כן, אם אנחנו צריכים לחשוש לדעתו של רבי אלעזר בן עזריה, צריך למהר ולאכול מצה בלילי פסחים קודם חצות, ואפילו מצה של אפיקומן, שאחרי חיוב מצה בזמן הזה דאורייתא. אומרים הצפות, אנחנו אוכלים מצה. טוב, תאכל כל הלילה, מה יש? לא, אומרים הצפות, אכילת מצה, כשאתה מברך על זה, אכילת מצה צריך עוד לפני חצות לילה. אז אכלת. גם אפיקומן שזה זכר או קורבן פסח תאכל לפני חצות לילה. אבל בהלל של אחר אפיקומן אין להחמיר כל כך, שהרי מדרבנן הוא. אכילת מצה דאורייתא, ההלל זה דרבנן. בשולחן ערוך נפסקה ההלכה, טוב להשתדל לאכול אפיקומן לפני חצות לילה, ולכן אנחנו כתבנו את הזמן של חצות לילה. אבל כתוב, ישתדל לגבור את ההלל וזה לפני חצות. אדם שרוצה להגיד את האגדה ולהאריך בה ולהסביר, אם תאריך ותסביר, תאכל את האפיקומן אחרי חצות לילה. מה יעשה אדם? יגמר את האגדה, יקרא אותה עד זמן, נגיד דוגמה עד 10:30, עוד 11:15, יאריך באגדה. באחד סיבה תרבע, ימהר לקרוא את האגדה עד הסוף, ויוכל ארוחת לילה, ויוכל תאפיקומן, אחר כך יכול לחזור על האגדה, אין אפשר לחזור על האגדה עד הפעם, ולהאריך בה ולהסביר את זה, עד יעשה, עד שיעלה עמוד השחר, עד שיבוא תלמידה ויגידו לו, אלא הגיע הזמן קריאת שמע של שחרית. אומרים הצפות, אומר רבנו תם, שירת העומר בלילה, ולא ביום. הספירת העומר בלילה ולא ביום. ואם אתה מסופק בלילה, אתה לא תספור עוד פעם בלילה. ביום אין טעם לספור. ומה אתה צופר? זה אין ספירת העומר, כלום. אומר הרב בעל בן איש חי, טוב, למה אנחנו, הלו כל ספירת העומר, זה הכנה, כמו שכתוב בזוהר הקדוש, הכנה למתן תורה. אז נתחיל לספור ספירת העומר מליל לפסח. למה אנחנו סופרים רק מיום שאחרי פסח? אומר כך, בליל פסח אנחנו היינו עבדים עד חצות לילה. לא תביע עומר, איך לקרוא ועומר? כלום. מחצות לילה והלאה, צעק פרעה, הראתם בעצמכם, הראתם בן חורים, קומו ג'ום תוך עמי. אז אם נתחיל אנחנו לספור עומר בחצות לילה, אין תמימות. אנחנו בעינו תמימות, לכן מתחילים ממוצאי פסח, בעד שיהיה ממש תמימות.
אז אומרים הצפות שדעת רבינו תם, לא סופרים עומר ביום. אין עומר ביום. אומר הבהג, תספור בלילה. לא ספרת בלילה, ספור ביום. ודעת הרן בדעת הבהג, תספור ביום עם ברכה. הצפות במגילה אומרים בלי ברכה, והצפות במנחות לא אמרו לנו מה לעשות. אמרו שבהג אומר כך. עוד אומר הבהג, אומרים הצפות, אם לא ספרת לילה ולא ספרת יום, לילה של אחריו אתה לא יכול לספור. אומרים הצפות, בדבר תמה הוא, למה לא תספור? תספור. אומר הראש, מה זה, כל לילה זה מצווה בפני עצמו. תספור. אז הבהג יש לו שני דינים, יש לו דין שאם לא ספרת בלילה אתה יכול לספור ביום, ואם לא ספרת לילה ויום אתה לא יכול לספור בלילה של אחריו. דעת רבינו תם ודעת רי, בלילה תספור, ביום אתה לא צופה, קצירת העומר, כל המצווה רק בלילה ולא ביום. דעת הראש, תספור בלילה, תספור ביום, לא אכפת לו, בלילה של אחריו, לא ספרת בלילה הראשונה, וביום תספור בלילה של אחריו. בא הרמב"ם ואומר כך, שכח ולא מנה בלילה, מונה ביום. ואחרי זה אומר, וצריך לברך בכל לילה, ברוך אתה השם אלוקי מלך העולם אשר קדישנו על ספירת העומר קודם שיספור. מנה ולא בירך, יצא ואינו חוזר ומברך, ועל זה כותב הקסם משנה, זה פשוט, ברכות לא מעכבות. אז רצו לדייק, ממה שאומר הרמב״ם, וצריך לברך בכל לילה, משמע שביום אתה לא תברך. אבל ביום כספור, אומר הרמב״ם, אם לא ספרת בלילה, תספור ביום. וזה לא כל כך קשה על הרמב״ם. למה? הרמב״ם כותב, וזמנו קבוע, ולפיכך דוחה את השבת ואת הטומאה. ואחר כך אומר הרמב״ם, מצוותו יקצר בלילה בליל 16, בין בחול בין בשבת. וכל הלילה כשר לקצירת העומר, ואם קצרוהו ביום כשר. אתה לא במצובר, תקצור אותו בלילה, אם לא קצרת בלילה, תקצור אותו ביום, זה כשר, תקצור אותו ביום, אז לכן ספירת העומר בלילה, ואם לא ביום, מדי עבד מועיל, גמרנו. אז חורה הרמב״ם מיושב. בא לחם שני, מקשה קושה על הרמב״ם. בא שח בלכות יורד העם, בלכות ברית מילה, מקשה על הרמב״ם. ושניהם מאשרים את הרמב״ם בצריך עיון. הם מקשים עליו מה שהצפות במנחות דף סמכוו, בדיבור המתחיל זכר למקדש. הם אומרים, יש לנו כלל, ברית מילה בלילה אי אפשר לעשות. ברית מילה ביום. את ברית מילה ביום, ביום שבת אתה יכול למול. אבל דברים שאתה יכול לעשות אותם מערב שבת, אומרים חכמים, תעשה בערב שבת. אם לא, למשל, צריך להביא סכין, סכין ורפואה למול את הילד. לא הביאו ביום, ביום שבת, לא הביאו בערב שבת, ורשות הרבים דאורייתא, והבא מוהל אומר, טוב, תביאו את הסכינים ברשות הרבים, ברית מילה. אומרים, לא, יכולת לעשות אתמול, למה לעשית אתמול? אין. אתה ביום השמיני, מותר למול ביום שבת. מותר למול ביום שבת, זה מה שאתה לא יכול לעשות אתמול. את ביום שישי אתה לא יכול למול. אבל אם אתה יכול לעשות פעולה, להביא כלים בערב שבת, תביא בערב שבת. אז מקשים על הרמב״ם, אם אתה הרמב״ם סובר, שאם לא קצרו אותו בלילה, קוצרים אותו ביום,
ואפשר לקטור אותו ביום, זאת אומרת אפילו בערב שבת, בערב יום טוב, אז איך מותר לקצור בליל שבת, אם זה עומר בא בליל שבת, איך מותר לקצור, הרי תקצור אותו לפני כן קצר ביום, זה שמקשים הצופות בדף, בדף סמך וב, והלחם משני מקשי הדלה, רבא ואומר וצריך עיון, והשח מקשה על הרבא וצריך עיון, ואיך אתה ממש מותר בשבת לקצור את העומר, ביום לקצור את העומר, ויש על זה, על הצריך עיון הזה, אולי 20 ספרים מסבירים את הרמב״ם שלא יהיה צריך עיון. לפני מספר שנים רצינו לומר איזה תירוץ וכולם הקשו עליי, אז הקשו עליי, הקשו עליי. אבל השנה מצאתי שיש לי אסמכת על התירוץ שלי. הרמב״ם אומר, אם לא נקצר בלילה ביום קשה לקצור, הוא לא אומר הרמב״ם שמותר לקצור את זה ביום שבת. אומר הרבא, אם לא קצר ביום, בלילה, אז מותר לך לקצור אותו אתמול ביום. ביום שבת, נכון, אי אפשר לקצור אותו ביום, ולכן רק בלילה אתה קשר, וכיוון שרק בלילה, אתה קצור בלילה. אבל הפשט של הגמרא בדף סמכוו לא כך, והפשט של הצפות זה לא כך, רק בכדי ליישב את הרמב״ם אמרנו את זה. אז אם ליישב את הרמב״ם שבו מדובר לא ביום שבת, אלא בערב שבת, את תהיה קושי אחת על הרבם. איך אתה אומר אם לא ספרת בלילה תספור ביום? הרי אמרנו שקצירת עומר בלילה ולא ביום. דבר שני, הרבם אומר בכל ספירת העומר זה בכל מקום ובכל זמן, כלומר גם אחרי חורבן הבית יש ספירת, היו בספירת עומר דאורייתא. אז היו כמה אחדים לקחו שידור תפילה של תפילת ישרים. שם כתוב הורינו בא לקיים מצוות עשה, כמו שכתוב בתורה וכו', ומחקו מצוות עשה. מי בטל לכם למחוק ספר של כנסת מוסיוף? מי מרשה לכם? אתה מוחק בספרים? תקנה ספר שלך פרטי, תמחק, תעשה מה שאתה רוצה. אבל מי מתיר לך למחוק את הדבר הזה? ועוד, מי אמר לך שההלכה לא דאורייתא? כמו הרמב״ם, כמו שאר פוסקים. תכף נראה שעוד מעט נגיע לסברה שיש מי שאומר שסברה דאורייתא ועל זה אנחנו פוסקים הלכה, מיד נראה. ועוד הקושיה יותר גדולה, טוב תמחקו עשה, מחקתם עשה, בסדר. זה כמו שמחקו בסדורי תפילה שלנו שכתבנו בקדוש בליל שבת, משפט עשה דאורייתא קדושו בדברים. מחקו, עשה דאורייתא, מחקו, אנחנו תמחקו ואנחנו נכתוב עוד פעם, עשה דאורייתא לקדושו בדברים. ואדרבה, תיקנו את זה בהוצאה השנייה לקדושו בדברים, ומצוות עשה דרבנן לקדש אותו על היין. זה אחר וככה הדין. אבל לדידכו, אתם אומרים, לא צריכים למחוק, לכתוב, לא לכתוב, הרי אני בא לי מקיים מצוות עשה את ספרת העומר, מחוקים עשה. הרי אני בא מקיים מצוות ספרת העומר, בסדר. לספור ימים ושבועות כדכתיב ושפתיים לכם ממוחד השבת, זה דו, לא דאורייתא? אתה לא מביא פסוקים דאורייתא? את מי אתה רוצה לרמוד? את עצמך? הקדוש ברוך הוא אומר, כמו שכתוב בתורה, ופתאום לכם, לפחות אלה שהאשכנזים ששרים את ה... אומרים, ופתאום לכם, כמו שכתוב בתורה, וחוזרים ארבע פעמים כמו שכתוב בתורה, במנגינה שלהם, אז מה זה? אז אם נגיד כמו שכתוב בתורה, זה אני לא אומר זה דאורייתא, זה כמו שכתוב בתורה, גם כן עשה בי המלכה דאורייתא, עשה את הרבנן, למה אתה מחק את העשה הזה? אבל אנחנו נעזוב את זה. אצלנו כתוב עשה, עשה. יש בשולחן ערוך דין, בתפתית סעיף א', השם כתב השולחן ערוך, כמו שאמרנו בדברי הטור, שהולך וסופר, סופר ימים ושבועות, כיצד?
ביום הראשון אומר היום יום אחד בעומר, לעומר, עד שמגיע לשבעה ימים. ואז יאמר היום שבעה ימים לעומר שהם שבוע אחד. או כמו גרסת האשכנזים, שבעה ימים שהם שבוע אחד בעומר. אחר כך מגיע ביום השמיני, יאמר היום שמונה ימים שהם שבוע אחד ויום אחד לעומר. וכן כשיגיע ל-14 יום, נאמר היום 14 ימים לעומר, וכן על זה הדרך. מוני ימים ומוני שבועות. מה הדין אדם הלילה אמר היום 9 ימים לעומר? לא הכל. לא אמר שהם שבוע אחד ושני ימים. או היום אדם אמר היום 10 ימים פחות אחד לעומר. או היום אדם אמר, היום שבוע ושני ימים לעומר. זה נקרא ספירה או לא נקרא ספירה? רוב הפוסקים אומרים, ספירת העומר צריך לספור ולהבין. לא תגיד, תקרא, יבוא אחד מ... אגיד רוסי, אגיד אני מזזה ברוסים, אגיד אתיופי, אני מזזה באתיופים. אגיד אדם שלא מבין עברית. ברוך אתה השם שקדם עבר עומר היום 9 ימים לעומר, לא יודע מה זה 9, לא יודע מה זה עומר, כלום לא יודע. אם יצא ידי חובה או לא יצא ידי חובה, על כן התימנים, חלק מהם סופרים בארמית, וחלק סופרים בערבית. ספירת עומר לא כתוב בעברית, ספור בערבית. ספור בארמית. אם אתה מבין בשפה הזאת זה ספור, אתה יודע אתיופית, ספור באתיופית, אתה יודע ברוסית, ספור ברוסי. יש מי שאומר לא, אם אתה סופה, אתה אתיופי, סופה ברוסית, אתה לא יודע חובה, אתה לא יודע מה אתה אומר. אבל אם אתה אתיופי או רוסי, סופר בלשון הקודש, אתה יוצא ידי חובה. הלכה צריך להבין. וספרתם וספרתם, צריך להבין מה אתה סופר. אלא מה? המשנה ברורה מחדש לנו חידוש גדול. אומר המשנה ברורה שאם אדם אם ספר ימים לחוד ולא הזכיר שבועות, הלילה אמר היום 9 ימים לעומר, לא אמר שם שבוע אחד. יש אומרים שיצא בדיעבד, ויש אומרים שצריך לחזור ולספור ימים ושבועות כדין. ואומר על הרב משנה ברורה, ועל כן חוזר וסופר בלי ברכה. הוא לא כתב מזה יש אומרים שצריך לחזור ולספור ימים ושבועות כדין. הפרי חדש אומר, כתוב מצווה לממונה ימי ושבועי, כל מה שאתה משנה, אם ספרת ימים ולא שבועות, שבועות ולא ימים, לך הביתה, לא מועיד תחדות לספור עם ברכה. אז אומר המשנה ברורה, טוב, תחזור ותספור אבל בלי ברכה, בסדר. ואם מנה שבועות ולא ימים, כגון שאמר ביום השביעי, היום שבוע אחד ולא הזכיר שהם, היום שבעה ימים לעומר שהם שבוע אחד, לכולי עלמא לא יצא ידי חובה. ואם לא יצא ידי חובה צריך לחזור ולספור עוד הפעם. והוא כותב לכולי עלמא וכותב בשער הציון מעריך. אומר כף החיים, אתה יכול לומר הפרי מגדים, למה? אם אנחנו אומר שזה רק דרבנן, אז אם מצווה לממנה יומי, ממצווה לממנה שבועי, זה מדאורייתא. אבל אם זה מדרבנן, אם תספור ימים או תספור שבועות, זכר למקדש, גמרנו. אתה אומר, זכר למקדש. ואין צורך יותר מדבר הזה כולו. וכשאנחנו אומרים, בסוף הרחמן, אז אומרים הצפות, ואחר שברך על הספירה, אומר, יהיה רצון שבני בית המקדש, מה שאין כן בתקיעת שופר ולולב. אומר, למה? גם בתקיעת שופר, גם בלולב,
תגיד, ירתו שבניהם תלך במראה בהמנו, למה אתה לא אומר? אומרים הצוות, הנה טעמה, לפי שאין, אנחנו עכשיו מזכרה רק לזכר בניין בית המקדש, אבל שופר בלולב יש עשייה דאורייתא, בשופר בלולב אתה חייב לתקוע דאורייתא, זה לא זכר למקדש, אבל אנחנו כשאומרים ברחמן יבנה בית המקדש, כלומר זה רק זכר למקדש, ולכן אתה סופר מדרבנן. אז אם זה בדרבנן, תגיד יומי, תגיד שבועי, אתה יוצא לחובה. אז פי מגדים ככה פוסק, קו חיים ככה פוסק, ומשמע מהגדה של פסח של בעל בן איש חי, אור החיים, שגם כן ככה פוסק, אבל בדעבד יצא את לחובה, והפעל פי כן, יסבור עוד הפעם שבוע בימים. הלילה למשל אמר רק שהיום תשעה ימים לעומר, יחזור ויגיד שהם שבוע אחד ושני ימים. הלילה אמר, היום שבוע אחד ושני ימים, יחזור ויאמר, היום תשעה שהם שבוע אחד ושני ימים. הלילה אמר, היום עשרה ימים לעומר פחות יום. אז אין דבר, כמו שכתוב, 40 מתקנו לא יוסיף. אנחנו אומרים, 40, זה 40, פחות מכה. או מספר הקרוב ל-40. או כתוב, תסברו 50 יום, אנחנו סוברים 49 יום, קרוב לזה. ולכן יש מי שאומר, שאם אדם בלילה, התשיעי, בלילה האחרון, ממתת, אמר, היום 50 יום לעומר, כתוב בתורה, תסברו 50 יום, יצא דחבה, זה לא. אם תאמר יום 50 פחות אחד, זה בסדר. זה ספירה, 50 זה לא ספירה. אבל דעת הפרי חדש לא כך. אם אתה לא סופר כמו שאמרו חכמים, אתה לא יוצא ידי חובה. מצווה לממני שבועי וממצא לבני יומי, אתה לא יוצא ידי חובה. זה דבר אחד שאומר הפרי חדש. דבר שני, כתוב בשולחן ערוך, אם טעו ביום המעונן וברכו על ספירת העומר, חוזרים לספור משתחשך. והמדקדקים אינם סופרים עד צאת הכוכבים, וכן ראוי לעשות. למה כתב וכן ראוי לעשות? כן חייב לעשות. מזה מבינים שמה שאמרו הצפות במנחות זכר למקדש נראה, די בספק חשיכה יכול לברך ואין צריך להמתיל עד שיהיה לילה ודאי כיוון שהוא ספקה די רבנן אומרים הצוות כיוון די רבנן אמרו לספור ספירת העומר אז יכול בין השם השעות לספור זאת אומרת אם אדם בין השם השעות אמר היום תשעה ימים לעומר יצאת ידי חובה אתה לא יכול עוד לספור בלילה אז מכאן משמע שדעת השולחן ערוך זה דרבנן, מה שאמר ראוי. אחרי זה כותב השולחן ערוך, שכח ולא בירך כל הלילה, יספור ביום בלא ברכה. זאת אומרת, הוא פוסק כמו הרמב״ם, פוסק כמו הבהג, נגד רבינו תם שאומר, ספירת העומר רק בלילה ולא ביום. אם לא ספרת בלילה, אז אתה תספור ביום. אבל מה כתב שולחן ערוך? שכח ולא בירך כל הלילה. דהיינו, אם אדם ישן בלילה, ובאמצע, בוא נאמר, חמש דקות לפני עמוד השחר, נזכר שלא ספר עומר, אבל טוב, יאללה, אני מחר בבוקר החזן, לא אומר, חרי עלינו שבח, היום תשעה ימים, עומר, אני אגיד מחר בבוקר, לא. תקום מהר, תרוץ מהר, תטול ידיים, ובלי ברכת התורה, תגיד ברוך אתה השם, תפוס ואתה עומר, תגיד היום כך וכך ימים לעומר. למה? למה תתחיל למחר? מחר יש באותה אומר שאתה לא יכול לספור. יש פרי חדש אומר, בדעבד מועיל. ועוד מחר אתה בלי ברכה סופר. אז כן, תקום ותספור עם ברכה. קמת אחרי עמוד השחר, גמרנו. יש במחלוקת בין רבנותם לראש בעניין מה שכתוב שאדם יכול להתפלל ערבית מפלג המנחה האם הכוונה
פלג המנחה, אתה רואה דללה לכל דבר, או רק לעניין ערבית וקריאת שמע. דעת הרבנותם רק לעניין ערבית וקריאת שמע, דעת הראש לכל דבר. בבוקר, אדם לא התפלל ערבית. ועבר עמוד השחר, התעורר, וואה, עמיד לא התפללתי. אנוס, אומרים לו, תקרא שערית שתיים. אומר רבי שמעון בן יוחאי, בסדר, אבל תקרא קריאת שמע עכשיו. עם ברכות, בלי ברכות אנחנו נעזוב את זה כרגע. עד לנצח המה, אומר רבי שמעון בן יוחאי, תקרא קריאת שמע. ועל זה נאמר, כדאי הוא רבי שמעון בן יוחאי לסמוך עליו שעד הדחק, על זה נאמר. אבל בבקות של עומר, אם אדם קם אחרי עמוד השחר, מה כמו שאני יכול לקרוא קריאת שמע כתוב ג'וך בך ובקומך, אבל זה נקרא אחרי עמוד השחר עד הנצח המה. גם עכשיו אני אברך עומר אומר לו, קריאת שמע דבר אחר ובספירת עומר דבר אחר. אז מרן פסק, חנוך פסק, שאם לא ספר ביום יכול לספור, לא ספר בלילה יכול לספור ביום. אחרי זה כתוב בשולחן ערוך דין אחר, אם שכח לברך באחד מן הימים, בין יום ראשון, בין משאר ימים, סופר בשאר ימים בלא ברכה. אבל אם הוא מסופק, אם דילג יום אחד ולא ספר, יספור שאר ימים בברכה. ואת השולחן ערוך הזה צריכים להבין. אם לא ספרת בלילה, אמר תספור ביום, בסדר. לא ספרת ביום, גם כן. הגיע הלילה, אומר שולחן ערוך, אתה תספור בלי ברכה. מה שאומר שולחן ערוך, תספור בלי ברכה, זה עצה טובה, אומר לי, הוא מחייב אותי. אני חייב לספור בלי ברכה? אגיד לו, לא, שכחתי, לא, אני לא מברך, עזבו אותי. לא מברך, לא מברך. אז רוב הפוסקים אומרים שהכוונה של שולחן ערוך חייב לספור. למה? הם אומרים, בברכות בעל שולחן ערוך החמיר, ספק ברכות לעכל. אז אם לא ספרת בלילה ולא ספרת ביום, אומר בהג, אתה לא יכול לספור. אומר רבנו תם, אתה כן יכול לספור. אומר הרמב״ם, אתה כן יכול לספור. עם ברכה. אומר הרמב״ם, אתה כן לספור עם ברכה. אז מכיוון שכן, אמר שולחן ערוך, לספור אבל בלי ברכה. אתה חייב לספור. בא הרב בעל בן איש חי וחידש חידוש, והוסיף ואמר, שלא רק אתה חייב לספור, הוא אומר, טוב שישמע ברכה שמברך חברו לעצמו ויאמר לו שיעשה כוונה לפתור אותו. יאמר לחבר, תראה, אני לא ספרתי בלילה ולא ספרתי ביום, שכחתי, אתה כשמברך עכשיו תכוון לספור אותי, לכוון את תוציא אותי חובה. אז הוא יברך ויכוון אותי אותך ידי חובה ואתה תספור היום שעה ימים לעומר. אתה לא יכול להגיד לחזן, אתה באמצע, תלך לחזן, אתה אומר, לא, אני לא ספרתי, תכוון עליי. כולם יצעקו עליך, מה אתה מפריע לחזן? ועוד, אין נעים לך ללכת לחזן לומר את הדבר הזה. בא, ואחר כך כתב הרב, ואם לא נזמן לו דבר זה לשמוע מחברו, טוב להרהר ברכה בליבו. כן, נראה לי בשעדת דשמיה. יצא ספר אחד, יש לו שבעה רבנים שמסכימים לו. כל לא מדבר על ספירת העומר. אז הוא כותב, ואני אמרתי חידוש גדול, שאם אדם לא ספר לילה ויום, אז יאמר לחברו שיכוון לפתור אותו. ומצא בעיני כל הרבנים, הוא אומר את זה. הסתכלתי מתי התפיס את הספר הזה, ומתי יצא אור החיים הספר הזה. הספר הזה בשנת תשלח. הספר החדש יצא בשנת תשמח. 10 שנים אחרי זה. ראית פה וחידשת חידושים? תגיד, הבאתי את זה משם הבן איש חי.
עוד דבר חידש חידוש בן איש חיים, אבל זה חידוש זה לא שלו, אלא זה מחלוקת בין אחרונים, אבל הוא פסק את זה. יש אנשים בתקופת השעון, השעון קיץ החדש הזה, שמתפארים, עשו שעון קיץ. אז בליל שבת, בעיה קשה, עד שהולכים הביתה, עד שגומרים, איפה הילדים מנחים וישנים? ואומרים לו, תשכיב אותם ביום, יום ארוך, תשכיב אותם ביום. ילד, ילד, אז תשכיב אותו ביום, קשה מאוד. הוכחה לכך, קשה מאוד, היה צריך בערב, בערב פסח, רבי עקיבא, ללכת להשכיב את הבנים שלו. אשתו לא הייתה יכולה להשכיב אותה. ילד, לא תגיד לו, תשכב ביום, תשכב ביום. תעשו לו תרשח, חושך, לא תחושך, עדיין. איך אמר הבעל ספר הברית, אומר, אם לילה, תסגור את התריסים שקט. ביום, תסגור את התריסים, עדיין יש רעש. למה הרעש של גלגל חמה. הגלגל חמה מסתובב, מגלגל איתו כל הכוכבים וכל המזלות, זה הרעש. אז ילדי, מה יכול לישון ביום שישי? ואם כן יכול לישון, אני אשור עסוקה בבישול, איך הזמנה? באים ליל שבת, עייפים, רוצים כבר לישון. עד פנים היום, פלגה מנחה. טוב, תפלו בנהג מנחה מוקדם, בסדר גמור. אבל עומר יכול למספור פלגה מנחה, עד לילה ממש. מה הדין, אדם בליל שישי לא ספר ספירת עומר. ביום שישי לא ספר ספירת עומר. והתפלל ערבי של שבת, ברוך אתה, השם מקדש של שבת. וחוזר מבית כנסת, ואנחנו הולכים להתפלל מנחה, אנחנו אומרים לו שבת שלום, הוא אומר שבת שלום, בסדר גמור. אז אומרים לו היום, הלילה עומר, אתה לא צפור עומר עכשיו, עדיין לא לילה. וואי, אני לא ספרתי עומר, לא לילה ולא יום שישי. ואמרתי שבת שלום, ואמרתי ברוך אתה מקדש השבת. אז מה עכשיו אני אגיד היום ככה וככה ימים לעומר על יום שישי? אתה עשית אותו שבת, איך תגיד על יום שישי? אומר הרב, אם שכח ליל שישי ויתפלל ערבית ליל שבת מבעוד יום, יספור בעת ההיא בעד ליל שישי, וימנה שאר ימים עם ברכה. עכשיו, יגיד היום ככה וככה ימים לעומר על יום שישי, למרות שאת לא שבת, ואחר כך בליל שבת יספור עם ברכה, כלומר ייקח לו זמן, בערך נגיד 10 דקות, רבע שעה. רבע שעה את לא שישי, אחרי רבע שעה שבת. אין לך יעשה את הדבר הזה. גם הרב בשערי תשובה הביא את הסברה הזאת בשם הרב זרע אמת. בא שולחן ערוך עוד דין, עכשיו נבין אותו. אבל אם הוא מסופק אם דילק יום אחד ולא ספר, יספור בשאר ימים בברכה. הלילה. הוא מסופק, אתמול בלילה לא ספרתי, כן ספרתי, לא ספרתי. היום במשך היום, כן ספרתי, לא ספרתי. אז אומרים לו, הלאה, לא תספור עם ברכה. אומר המשנה ברורה, למה תספור עם ברכה? למה? היא כספק ספקה. שמי לא דילג כלל, ואם תמצא לומר דילג, שמי הלכה, כאותם מבקים שאומרים, דכל יום ויום מצווה בפני עצמו, כמו הראש. מביא את זה משם פרי חדש. גם ממגן אברהם משמע את זה מדין ספק ספקה, והמקור זה תרומת הדשן. אני גם כלא הבנתי, אני לא מקשה אף פעם על הרב בן איש חי, רק אני אומר, לא מבין אותו. גם הוא כתב כאן, שאם אדם מסופק אם ספר או לא ספר, אז יכול לספור עם ברכה, מדין ספק ספקה. וגם בעמוד, באור החיים, הוא כתב ככה. אם אדם שכח ולא ספר לילה ויום, אז כאן ועל הסופר בלי ברכה, מדין ספק על ברכות להקל.
אבל אם הוא מסופק אם דילג יום אחד ולא ספר, יספור בשאר הימים בברכה, משום דעי כבזה ספק ספקה, והוא ספק אם ספר, אם צריך למה שלא ספר, שומע לך כמן דאמר, שגם בלא ספר יום אחד יספור אחר כך בברכה. מבין ספק ספקה. הלו בנשחה יש לו בכל המקומות כולם, ספק ספקה בברכות לא אומרים, לא מברכים, ספק ברכות להקל. יותר מזה, השאלה תהיה עוד יותר מזה. הפרי חדש אומר, שכחת לספור בלילה, תספור ביום. שכחת לספור בלילה וספרת ביום, מחר בערב אתה לא מברך, סופר בלי ברכה. נגד השולחן ערוך. אומר רבי נשחי, ספק ברכות לעכל. נפסוק כמו הפרי חדש, ספק ברכות. או כמו רבי נותן. אומר ש... אבעד דבדי פרי חדש חולק בזה, המנהג פשוט כסברת מרן זל. יש לנו כלל, ספק ברכות להקל. אבל אם הארי עומד תברך, אנחנו מברכים. אם המנהג עומד לברך, אנחנו מברכים. אז כאן, הבעל בן שחי תרץ את עצמו, מדוע לא פוסקים כמו פרי חדש, וכמו שערוך המנהג, כמו דעת השולחן ערוך. המקור להלכה עם סופק, זה תרומת הדשן. תרומת הדשן, אם אדם יקרא את כל תשובת תרומת הדשן, יראה בכלל דין חדש. הוא שואל ככה, אם ספק לאחד אם ברך לילה אחת או לאו, איך יעשה מכאן ואילך, יספור בברכה או לא? תשובה, ירעד יספור בברכה, כמו שכתוב בשולחן ערוך, שאם אדם מסופק, כמו שאומר רבי נשחי, אם אדם מסופק יברך עם ברכה. הוא אומר כך, יספור בברכה מכאן והלאה, ולמה בעיה אם זכר ספקתו ביום ההוא, דעת ודאי צריך לספור ביום, בלא ברכה, בתוך הספק, ושוב יספור בשאר הלילות בברכה, והכי נהגנן, זה המצאה של, שלמד הרב בן שחי, מדוע לא פוסקים כנגד, כמו פרי חדש. ואחר כך אומר, ואפילו ודאי שכח בלילה לספור, והוא מסופק אם הוא ספר ביום, אז הוא מעריך. מה הוא מעריך? הוא אומר כך, מכיוון שיש אומרים שספירת העומר דאורייתא, עד לכן בספק אתה חייב לחזור ולברך, לא אמין ספק ספקה. יותר מזה, הוא אומר, ומי מי הסתיקני לליזי בתרייהו, ולדקד דק כולהי, מאחר שכתבו הגאונים, הזכרת השם בברכה לבטלה אינו אלה מדרבנן. זה לא הרמב״ם. הרמב״ם אומר, אם אדם מברך ברכה לבטלה או ברכה שאינה צריכה, זה דאורייתא. שולחן ערוך פסק, אם אדם מברך ברכה שאינה צריכה, ברכה לבטלה דאורייתא. אז איך אנחנו יכולים לסמוך על תרומת הדשן? כלומר, קודם כל הוא לא אמר ספק ספקה, הוא אמר מדין אחר. הוא אמר מדי אורייתא, ספירת העומר והברכה, ברכת ברכה לבטלה או ברכה שנתחה דרבנן, לכן אתה יכול לברך. אז איך אנחנו ערוך פסק כמוהו? ואיך הבן שחי כותב ספק ספקה? ואיך אומר הפרי חדש ספק ספקה? ואיך אומר, איך אומר הרב... משנה ברורה ספק ספקה. אבל אם אנחנו נלך לפי השיטה שלנו, הכל מתורץ יפה, דיינו ככה. הקושיה הזאת, כולם מקשים על שולחן ערוך. איך אתה אומר שיברך? התירוץ הוא כזה, נהגנן. נהגו!
בא פרי חדש ואומר, למה נהגו? מכיוון שהכתב התרומת הדשן לא ראיתה ואמר ברכות ללוות על הדר הבנן, וגם יש ספק ספקה, כלומר הספק ספקה זה גם, זה לא עיקר, לכן נהגו לברך. אז אם נהגו לברך במקרה כזה, אתה לא יכול מכאן ללמוד על דבר אחר, על מקומות אחרים. בא רבנו ירוחם אומר דבר חדש. אומר רבי ירוחם, יש לו קושיה. יש לו קושיה, אומר איך אנחנו מברכים, מחילה רגל על זה פה, איך אנחנו מברכים הלילה. אנחנו אומרים היום 9 ימים לעומר, שהם שבוע ושני ימים. הוא אומר, איך אנחנו אומרים היום 7 ימים לעומר, שהם שבוע אחד, או היום יודלת לעומר שהם 2 שבועות, היום כף א' יום שהם ג' שבועות, אבל אלה ממר, היום 7 ימים, והיום שבוע אחד, מה זה שם? מה, אתה רוצה חשבונות? 7 ימים זה שבוע. 14 יום זה שבועיים, 21 יום שם זה שבוע, מה זה, אתה עושה חשבונות פה? אומר הרבי ירוחם, שזה 2 מצוות, 2 מצוות. יש, ותפרתם לכם 7 שבועות עם מות יינה, ויש תספרו 50 יום. ולפי דעתו, בזמן שבית המקדש היה קיים, היו מברכים כמו הלילה, 7 ברכות. ברוך אתה השם, כן, אחרי שקדש שם, ואתה באנו לספור שבועות. היום, שבוע אחד לעומר. ברוך אתה השם, כן, שם, ואתה באנו לספור שימים. היום, 9 ימים לעומר. איך יהיה שבוע אחד? שבוע אחד ושני ימים, תגיד. והיום צפור. תגיע לשבוע אחד, תגיד, היום, 7 ימים לעומר. ברוך אתה השם, אשר קדשנו ואתה וצבענו, לספור ימים, היום 7 ימים לעומר. ברוך אתה השם, קדשם לספור שבועות, היום שבוע אחד לעומר. שתי ברכות לספרך. ודעתו, הוא אומר, שהיום בזמן הזה, אנחנו סופרים שבועות, זה דאור הייתה. והכל. אומר הרמב״ם, בספר המצוות, יש חושבים שלברך שספירת העומר לילה יום בשבוע זה 2 מצוות. מרווים כן לפי דעתם, אבל הרמב״ם סובר שגם בזמן הזה זה דאורייתא, לפי דעתם כשאם ברך 2 ברכות בטעות הוא. רבי ירוחם לא ראה את הרמב״ם אומר טעות, אומר זה מצווה אחת מחולקת השבוע ולימים, זה הכל מפוצלת. אז מברך אתה, אז כדאי מספר את ספירת העומר, זה הכל. חג אתה מספר לממני יומי, מני שבועי. זה הכל מצווה אחת, לא 2 מצוות. להפוק עם מה שאומר רבי ירוחם. זאת אומרת, כשיבוא המשיח בקרוב, אז אנחנו, יש מחלוקת אם יהיה ספירת העומר דאורייתא או דרבנן. יבוא הרמב"ן בגיל דאורייתא. יבוא הראש יאמר דאורייתא, יבוא כל אחד יגיד דאורייתא, יבוא אחרי יגיד דרבנן. נראה מה שיפסקו כמשיח, ונגיד שיפסקו דאורייתא. אז זו דאורייתא, אני מברך לדעת רבי ירוחם 2 ברכות. לדעת הרמב"ן נברך רק ברכה אחת. אז אין לכם, אנחנו נשאל את הרמב"ן יאמר ברכה אחת, נשאל רבי ירוחם יאמר 2 ברכות. מה נעשה, אנחנו עם הרמב״ם ועם הרבי ירוחם, אנחנו נשאלת משה רבנו, נשאלת אליהו הנביא, נו, איך אתה ספרת, איך אתה, בזמן בית המקדש אליהו הנביא היה, איך ספרת עומר, או נשאלת משה רבנו, איך ההלכה, ואז יש לכולנו, אנחנו נראה מה לעשות. בא הגאון מווינה, ופתר את הבעיה בצורה כזאת. אומר הגאון על מה שכתב בשולחן ערוך
אבל אם הוא מסופק, אם דילג יום אחד ולא ספר יספור בשאר הימים בברכה, אומר הגאון מבינה, דייש עומדים בספירה בזמן הזה דאורייתא. איך המשנה ברורה לא ראה את הגאון מבינה, ואמר מבין ספק ספקה. בישלמה לפי דברנו, שיש מי שאומר דאורייתא, ויש מי שאומר שהברכה היא מדרבנן, ברכה לבטלה. ויש ספק ספקה, לכן אומרים. אז הגאון לא רוצה להיכנס לבעיה של ספק ספקה, כי לדעתו, כמו דעת בן ישחל, בספק ספקה לא מברכים, לכן אמר, כי יש אומרים, זה דאורייתא. ואחר כך הוא כותב, והפעל גב דצופות במנחות, וראש סביר הוא דרבנן, בזמן הזה, מכל מקום כתב, דאף דוודאי לא ספר, שסופר בשתי הלילות, בשאר הלילות, וכל לילה בפני עצמו. ממש אמר, טוב, הראש אומר זה דרבנן, לא דאורייתא. הראש שאומר דרבנן, הוא אומר שכל לילה ולילה בפני עצמו, גם אם אתה מסופק, גם אם לא אמרת, אתה יכול לברך. על כן הוא פסק את הדינים האלה, ונפקא מינה, בעלמא, אדם למשל, עמד להתפלל, ערבית, עייף, התנמנם, ישן, אמרתי קריאת שמה, או לא אמרתי קריאת שמה? אז תחזור, תקרא קריאת שמה. אז יש מי שאומר תחזור, ותברר, מאיפה תחזור? לא מקריאת שמה בלבד, תחזור מעריב ערבים. כל הברכות כולם. אדם למשל נמצא בעמידה. מגיע למודים, אומר, אמרתי אתה חונן, לא אמרתי אתה חונן. אמרתי ברכנו, לא אמרתי ברכנו, לא יודע. איפה אני נמצא עכשיו? נכון שכתוב בירושלמי, מחזיק נתיבותה לרשאי, כדעתנה לימודים מנפשי כפיף. אני מחזיק תודה רבה לראש שלי, כשאני מגיע לימודים, עושה ככה מודים, בראש שלי עושה לבד מודים. כאילו בלי מחשבה לעשות, אני עושה מודים. אז מה, אז אדם, הרב הזה, בירושלמי לא היה מכוון בתפילה. ודאי היה מכוון בתפילה. אלא כשהיה מכוון בתפילה, היה כל כך עמוק מתפילה, למשל, נהיה בעת הקדוש. כל כך תעמק בעת הקדוש. והמשיך הלאה, אמר בפה שלו את כל התפילה, אבל לא שלא היה עת הקדוש. אחר כך אמר מודים. אני זוכר, היה פעם רב גדול, חשוב מאוד, היה עומד להתפלל, אז פעם אחת עמדתי לידו, עליו שלא נפטר, אז יאנו השם, ברוך אתה השם, האל הקדוש. ברוך אתה השם, אל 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 הקדוש. נו, אתה חונן. היה מגיע למשל שמע קולנו. ברוך אתה השם, שומע תפילה. ברוך אתה השם, שומע תפילה. ברוך אתה השם, ברוך אתה השם. נו, רצה. يعني נו פרושו, כיוונתי בדבר הזה. טוב, אחרי שגמר להתפלל, אמרתי לו, היה רב גדול, אמרתי לו, ברכה לבטלה. מה זה ברכה לבטלה? אומר, אתה אומר, ברוך אתה השם, ברוך אתה... אמר, לא, אני אומר פעם אחת, ברוך אתה השם. אני לא אומר שלוש פעמים, מה ארבע, מה אתה חושד בי שאני אומר ארבע פעמים? עכשיו מה אני אגיד לו, אני שמעתי אותך, אגיד, אתה שקרן. הלכתי לבן שלו, ויש רגע כי אני הלמדן. אמר, תראה, אבא שלך ככה עושה בתפילה. מי אמר לכם? אני שמעתי. אמר, איזה עוד יש לך להתקרב לשמוע אותו? אני לא מעיד להתקרב לשמוע אותו. אמר, טוב, תתקרב פעם, תראה, תשמע אותו. טוב, התקרב, שמוע אותו, אמר, ברוך אתה השם, ברוך אתה השם, ברוך אתה השם, עד שאמר, ברוך אתה השם. והמזל שלו היה באל הקדוש, אמר ארבע פעמים, לא כמו שצריך שלוש פעמים. אז הוא חזר, אומר, נכון, אבא שלי בארבע פעמים. ואמר, טוב, בוא נגיד לו, אנחנו שני עדים. אז גמר התפלל, הגע לו שעה. גמר, אמרנו לו, אז אני אמרתי, הנה, אמר, קודם כל, אתם... הבן הזה פסול לעדות. דבר שני, אתה אתמול שמעת והוא היום שמע, זה כמו שני מנה, אחד יוגג, אחד שחור, אחד לבן. דבר שלישי אומר, אני אגיד לכם, אתם צודקים. כשאני אומר ברוך אתה השם, האל הקדוש, ואני לא מכוון, כאילו לא אמרתי, מצוות צריכות כוונה, ומכמה שמצוות צריכות כוונה, ולא כיוונתי, אז כאילו לא אמרתי, ולכן אני חוזר. טוב, אמרתי רות, הלכתי, עיינתי בחידוש שלו.
וראיתי הרבה פוסקים כמוהו, אחד אמר ברוך אתה השם ולא כיוון, החוזר ומברך. אבל הרב מגן אברהם בהלכות עומר אומר, אף על פי שאם אדם צפה בלי כוונה צריך לחזור בלי ברכה. למה? יש מנדעמה שאומר שמצוות לא צריכות כוונה ועד לחזור בלי ברכה, כלומר ברוך אתה השם לא יגיד. אבל זה אמרתי אחרי שמצאתי את המגן אברהם אחרי שנפטר, אולי לי מי אדבר, לא יכולתי לומר כלום. אבל מזה נראה כמה שהכוונים מתפלל, מכוונים, לא כוון, אז עוד פעם חוזר מתפלל. ועל זה גם כן צריך חשוב לדעת, אנחנו מזכירים את ההלכות האלה, וכל שנה מחזורים וחוזרים ואומרים, כי ספירת העומר לפי הפשט דבר חשוב מאוד. הרבה פוסקים דאורייתא, והרמב״ם בראשם. והרבה פוסקים אומרים היא מדרבנן, והרבה פוסקים אומרים גם היא מדרבנן ושכחת תספור כל לילה. אחרים אומרים לא תספור, אם שכחת לא תספור בלילה הבא. העומר הוא סניגוריה על עם ישראל. אתה אומר היום ברוך השם שקדשנו עד ספירת העומר, אם נאמר דרבנן ונאמר דאורייתא, נאמר דרבנן גם כן בכמה שהנהיגו עומר הקריבו אז עומר, עוד דאורייתא זה לא קשור. העומר, כשהמן בא למרדכי וראה אותו שלמד הלכות עומר, אז זה כבר עורר סניגוריה על עם ישראל. כשאנחנו מקריבים עומר, אנחנו סניגוריה על עם ישראל. איך כתוב? אמר הקדוש ברוך הוא, הביאו לפני עומר, בכדי שתתברך לכם כל התבואה כולה. אנחנו מביאים עומר, קומץ עומר, והקדוש ברוך הוא נותן לעולם כולו מיליארדים, אתה יודע מה, אפשר לבטות כמה חיטים נותן לנו של הקומץ הזה. השם צריך את הקומץ שלנו, השם צריך את הדבר הזה. אלא הקדוש ברוך הוא אומר שאני רוצה שתביאו בכלל שאני אברך אתכם, אני אוהב אתכם. בשביל שהמקטרגים לא יקטרגו עליכם, אני אגיד, הם הביאו עומר. תנסחו מעט מים, כמה מנסחים מים אנחנו בסוכות על המזבח? לא, שני לוגים, נביא לכם גשמי ברכה. מה גשמי ברכה? כל כך גשמים עושים מביא בעולם של הלוג שאנחנו תביאו אולי את הנסוך המים בכדי שאברך לכם את הגשמי ברכה. ועל כן אנחנו לא שמים לב בתפילה, אנחנו כל יום אומרים את זה, אולי חרים שמים לב, אני לא יודע, אני אומר על עצמי. כתוב, ושים שלום, טובה וברכה וכו' וכו'. בטוב בעיניך לברכנו, ולברך את כל עמך ישראל ברבעות ושלום. השם טוב לו לברך אותנו, אבל איך לברך אותנו? תגיד, אני רוצה ברכה, אתן לך ברכה. השם מוצא לתת לנו גשמים, רוצה לתת לנו תבואה. אז טוב בעיניך לברכנו. איך טוב בעיניך לברכנו? איך? מה נעשה? תביאו מעט מסוך המים, אני אברך אתכם. תביאו מעט חיטים, אני אברך אתכם. ואם זה, אנחנו אומרים את זה בברכה כל יום, אנחנו אומרים ככה. במוסף של שלוש רגלים. ועשינו השם אלוקינו ברכת מועדיך בחיים בשמחה ושלום. כאשר רצית ואמרת לברכנו, כן לברכנו שלה. בוא נעשה עולם, אתה אמרת נביא עומר תברך אותנו, נביא מעט מים תברך אותנו. אלינו, אנחנו עכשיו לא מים ולא עומר. כאשר רצית ואמרת לברכנו, אמרת תביאו ואני אברך אתכם, כן תברכנו שלה. גם עכשיו תברך אותנו, אנחנו שלמה פרים סבתנו. אנחנו אומרים עומר, אומרים את הדברים האלה כולם. לפי הקבלה, עניין ספירת העומר הוא עניין חשוב מאוד מאוד. ועל כן, הציב אליך ציונים, אדם צריך להתאמת, לזכור לספור ספירת העומר, ושלא יש כאלה, קראת מחלוקות, ספר בלילה, יספור ביום, ביום ספר, חלוקת פני חדש ואחרים, מנהג כן, מברכים, הוא מסופק, לעשה סימנים, כל זה. כבר אמרתי לכם, יש היום שעונים, לא רק שעונים, יש היום מחשבים קטנים שהם לוחצים עליהם
אז אומר, היום הארץ, פר עומר, היום שעיימים לעומר, יש לו מוכן המחשב הזה. השאלה, אם אדם לא ספר עומר, רק לחץ על המחשב. המחשב צעק, היום שעיימים לעומר. נחשב היום, נכון, נכון. איזה חווה יצאתי או לא יצאתי? הנה, שמעתי, שמוע כעונה, שמוע כעונה מברזל. איזה ברזל, זה פלסטיק, איזה מה, פלסטיק, יצאו אותך איזה חווה, אם חזה נספור, יכוון אותי אותך, לא פלסטיק, פלסטיק, למה אותי ידי חובה? ואני לא אומר את זה כהרב בעל בן איש חי, אתה לו שאלה. אדם אמר, אני נודר, אמר, אני נודר, היום, שבוע שלם, אני לא אוכל לחם, רק לחם טבעוני, למשל, לא אוכל לחם לבן, רק שחור. בא הביתה, הביאה לו אשתו לחם לבן. איפה לב? אין. הוא רעב. אמר, אתה לא תכת עשה את הנדרים. הלך לרב, שלושה רבנים, משהו, עשו לו, אמרו, תראה, אם היית בא הביתה, יודע, שבא הביתה ואנג'ל סגור, וברמן סגור, ואין שם מה לאכול. אתה נודע? אמר, לא נודע. עשו לו, אתה רעב, מותר לך לאכול לחם לבן. בסדר. מחר, היה לו טייפ, פתח את הטייפ, הוא שומע, אני נודר שלא אוכל לחם לבן, רק לחם שחור. מה שאמר אתמול, אומר הבן איש חי, עכשיו כשאמר את זה ולא צעק, לא זה אתמול היה, לא עכשיו, אני עשיתי התרה, לא אמר את זה. האם הוא מסכים שכאילו הוא נדר עכשיו או לא נדר עכשיו? ומקודם לא היה טייפ, היה סוג אחר של טייפ. אז בסוף הוא כותב שם, זה נדר, זה בפה, זה לא במחשבה. אז בכל אופן, אדם במכשיר הזה, זה טוב, שמזכיר לו זה טוב, אבל זה חובה לא יוצא. זה צריך ממש לשמוע מאדם, וכולי היי ואולי שמע מהחזן היום, שעיימים לעומר, והחזן כיוון לפתור אותו, והוא כיוון לצאת לחובה, מן דאמר הוא יצא ידי חובה, וחייב לספור פעם שנייה ובלי ברכה. וכן, בפרט לפי הזוהר זה חשוב מאוד, על כן אדם יעשה לו סימנים, לא לשקוע ספירת העומר. ויהי רצון שיבוא המשיח באמצע ספירת העומר. יבוא המשיח לפני י' בניסן, באייר. ותהיה בעיה, נקריב קורבן פסח, לא נקריב קורבן פסח, ויפסיקו לנו, כן נקריב קורבן פסח. ויפסיקו לנו, תביא עומר, ונברך שפת העומר דאורייתא, יצול מעגלת מקריב, אמרו אמן. אמן כן יהי רצון, ערב טוב כבוד מורנו ורבנו, ערב טוב קהל קדוש ונכבד. הערב השואלים שלנו הם מהר ברכה ומזרחיה. שואל הראשון, דניאל אברהם מהיישוב הר ברכה בכבוד. כבוד הראשון לציון, הרב מרדכי אליהו, השם יאריך ימיו בטוב ושנותיו בנעימים. שתי שאלות לכבוד הרב. שאלה ראשונה, בעניין מנהגי אבלות בספירת העומר. האם מותר לשמוע או להשמיע מוזיקה בימי הספירה, למי שהמוזיקה מרגיעה אותו, שלא יבוא לידי כעס ועצבות חס ושלום, ובפרט לאותם תושבי ישע שלעיתים לחוצים ומודאגים. שאלה שנייה, האם מותר ליהודי לצורך פרנסתו לתרגם מאנגלית לעברית דברי מינות ואפיקורסות באינטרנט? ומה דעת הרב באופן כללי על נושא האינטרנט, ובפרט שכיום משמש כאמצעי חינוכי בהרבה בתי ספר? לסיום, אנו מבקשים שכבוד הרב יברך את כל עם ישראל ובכללם את תושבי יישובינו ברכה, שנזכה כולנו וכבוד הרב איתנו לראות פני משיח צדקנו ואת יוסף הצדיק קם מעיר שכם במהרה בימינו אמן. תודה לרב. קודם כל אתם שמצאים בהר ברכה, צריכים ברכה גדולה. קודם כל עצם מה שמצאים בהר ברכה מבורכים מפי עליון. אנחנו צריכים ברכה גדולה שהשם יתמור אתכם ובואכם מעתה ועד עולם. ולא רק הם שגרים בהר ברכה, היום לצערנו הרב, המתנחלים, לפני איזה חודש, ראיתי איזו מודעה. אם היום מקים, הורגים במתנחלים, יורים במתנחלים, מחר יקו ברמת אביב. אין לי בהם הבדל, מתנחלים עקר יהודים. הנה, היום יקו, אתמול הקו בהתנחלים, עכשיו מקים בשדרות. ואתם אנשי שדרות, עכשיו הפעם ראשונה ששמעתם מרגמות, אל תפעלו ואל תפחדו. לא תוסיף עוד, גמרנו, שלא יעשו לכם עוד שום דבר.
חרבם תבוא בליבם וחסידותם תשבנה. כל אחד רוצה להפעיל מרגמה, מה שתפוצץ במקום שמפעלים אותה. ואז הם יובדו ויקלמו כל הנחרים בך. עכשיו ככה, אם יש הפגזות למשל, אדם אומר, אני רוצה, הפגזות, אני נבהל, רוצה לשמוע רדיו, רוצה לשמוע חדשות, רוצה לשמוע שירים. אז השירים האלה בזמן העומר, זה אסור לשמוע. אז הוא רוצה לשמוע שירים, להירגע, להרגיע אותו, כאילו, זו קרפה של מה היא הרגעה. כך יקרא תהילים יותר טוב. נתן לי במנגינה, יקרא את זה, ירגע יותר טוב. אבל אם לא, הרפואה שלו זה לשמוע שיר, אז ישמע את זה בקול נמוך, אם זה התרופה שלו. לתרגם דברי מינות או דברי אפיקורסות או צורך פרנסה, אם אדם קורא דברי אפיקורסות ומתרגם אותם, אדם לא יכול לתרגם בלי להבין מה שכתוב מקודם. תרגום פירושו, אתה קורא, מבין מה כתוב, ואתה תגיע אותו לצבא השנייה. אז לקרוא דברי אפיקורסות בשביל פרנסה? לקרוא דברי מינות בשביל פרנסה? לא, היום לא תהיה. אין שום יותר בדבר הזה. אלא מה, פרנסה, אם אדם לא לוקח את העבודה ושזה אסור, אז אומר הקדוש ברוך הוא, אתה נמנעת לקבל את זה בגלל שזה אסור, השם ייתן לו פרנסה, ברכה, רווחה, ותחה, וכל מעשה ידיו. וכעת אנחנו, לפני שנעבור לשואל השני, ברצוני להודיע כי בעזרת השם מורנו ורבנו שליטא יישא דרשה במוצאי שבת קודש פרשת שמיני ליל כ"ט ניסן י"ד למניינם בשעה 8 בדיוק. השיעור יהיה בהלכות ספירת העומר. כמובן השיעור לא יועבר בלוויין אלא יהיה רק בבית כנסת מנחת יהודה בירושלים. וכעת אנחנו רוצים לעבור לשואל השני. השואל השני הוא רבי אשר אבידן, רב היישוב של מושב זרחיה, בכבוד. רציתי לשאול לכבוד הרב מרדכי אליהו שליטא לגבי אכילת מצות לאחר חג הפסח, מצות שנשארו מפסח. הן לגבי מצות מכונה שהן כמו דברים שכוססים אותם, והן לגבי מצות עבודת יד, מה שנקרא בלשון העם, מצות כמו פיתות. שהם לא כל כך דרך כסיסה כי הם רכות. האם ברכתם היא לאחר הפסח ברכת המוציא, כמו בפסח עצמו, או ברכתם ברכת בורא מיני מזונות? לגבי כף החיים שכתב שמספק יאכל כשיעור, קביעת סעודה, זה שיעור גדול, ולרוב העם זה קשה להגיע למצב כזה. דבר נוסף, בבקשה מכבוד הרב לברך, שתי נשים ממושבנו שחולות במחלה הקשה, חיה תמרה בת רבקה זוליחה, וגם הגברת רבקה בת רחל בתוך שאר חולי ישראל. בנוגע למצה לאחר הפסח, אז קודם כל נתחיל במה שכותב הרב אור החיים בבעל בן איש חי. השואל הוא תמיד חכם גדול, כבר קדים ואמר, כמו שאמר הקו החיים. אז בהלכות ספירת העומר כותב הרב בן איש חי, אם נשאל לו המצא אחר הפסח, לא יכולנה לבדה. כי כנס בזה במבוכה גדולה שמחלוקת הפוסקים בשביל נטילת ידיים והמוציא וברכת המזון. על כן נזהר לאוכלה עם הפת, דהיינו, שיטול ידיו ויברך המוציא על הפת ויאכל כזית פת ואחר כך יגמוס אותו במצה. זאת אומרת, מה שהרב באשר אבידן הזכיר את כף החיים, זה מוזכר פה באור החיים של הרב בעל בן איש חי. ואף על פי כן, יש מנהג בארץ ישראל אחרת. שאלו את הרב חידה, למה נוהגים לברך על המצה של אחר פסח שאפות לכבוד פסח המוציא. הוא מעריך ומפלפל.
האשכנזים כל השנה כולם מברכים על המצה המוציא. ואם אדם לא עליכם, לא מרגיש טוב, ואסור לו לאכול לחם, אוכל רק מצה כל השנה כולה, גם במוס ספרדי יברך המוציא. אבל הפעם אמרתי לכם, היה יהודי אחד, חכם אחד, חכם נתן, מעיר עמרה בבגדד. היה מברך על, כמו מצה, סוג בלחם יבש. היה מברך על זה מוציא. אמרתי לו, מזונות. אמר, אנחנו נהגנו לברך המוציא. אמרתי, זה כוסס. הלכתי, שאלתי את החכם, שמנחוג עבודי, היה אבידים בבגדד, אמרתי, מה ברכים על מין לחם כזה יבש? אמר, מזונות? אמרתי לו, והוא מברך המוציא פלוני אלמוני. אמר, הוא לא יודע. טוב. הלכתי עליו שלום, חכם הזה מחדורי, שהיו אומרים עליו שני לבן איש חי. אמרתי לו, ישר, פלוני אוכל דבר כזה וכזה, יבש ומברך המוציא. מה כבודו אומר? אומר, תניח לו. הוא מעמרה. מעמרה. אז הוא מעמרה, אז מה? אז מה? אומר לי, אלה מפונקים, אלה כל השנה אוכלים את הלחם הזה, את זכת הזה. מפונקים אלה. הם ברכו המוציא, זה הלחם שלהם. אבל אנחנו נברך על זה. אז נחזור. הרב חידה כותב שנהגו לאכול על המצות לברך כל השנה כולה מזונות, אבל מצא שאחרי פסח מברכים עליה המוציא. אז אני אמרתי, אתה ודאי מקנה בערב פסח 40 חבילות מצות של פסח, כתוב עליהם קשר לפסח, ויוכל את זה בסוכות למשל. נאחל יברך על זה גם כן המוציא, זה של פסח. כשאומרים אחר הפסח, סתם אחר 30 יום, עד י"ד באייר יברך המוציא. אחרי זה יעשה כמו שאמר הרב, באמצע הסעודה, או יברך על זה, יברך על זה מזונות. והיה עליו השלום מורה מרבנו מעצת ראשנו, קוראים לו המורה, ראש ישיבת פרת יוסף. הוא, כשמברך ברכת המזון, לוקח לו אולי 20 רגע. והוא מברך, ברוך אתה השם, עם כוונות, לא ככה סתם מברך. אחרי שגומל לברך, אומר, נשבר לי הראש מהאוכל ונשבר לי הראש מברכת המזון. מעיין. אז היה, מה היה נוהג? היה אוכל מצה. מצה מזונות על המחיה. בא רב אחד אמר לו, אתה חייב, מברכים על המצה, מזונות, מוציא לחם מן הארץ. אמר לו, טוב, למחרת, בא לבית, אמר לאשתו, תביא אוכל בלי לחם ובלי מצה. אין לי כוח לברכת המזון, למצה עומד ככה. אשתו הייתה צדקת, הייתה עליה שלום תקיפה, אבל צדקת. יום אחד אני הולך אתלהם בבית, אומר לי, תראה, חכם לא אוכל, לא לחם ולא מצה, אתה לחכם, אתה בלבל את המוח שלו, אמר לו, המוציא, אמר לו ככה, ולא רוצה לאכול, לא זה ולא זה. טוב. הלכתי לישיבה, דיברתי עם כמה רבנים, אמרו, טוב, נלך נדבר איתו, הלכו, דיברו איתו, אמר להם, לא, יש מי שאומר לברך המוציא, אני לא אברך על זה מזונות, לא אוכל, לא אוכל. שבת מוכל לחם. והוא אוכל שלא היה, היו מביאים לו כוס קפה לשתות בישיבה, שני לגימות ומנשאיר. אוכל שלא היה, שני פעמיים, שלוש פעמים לועס ומשאיר. אמרת, תוכל לחם, משביע אותך. הלכתי אני והבאתי את ספר מחזיק ברכה של הרב חידה עליו השלום. אמרתי לעוד רבו איתי, אמר לי, לא, אני פוחד. אמרתי, בוא נרחם על הרב. אמר לי, לא, אני... הלכתי. לקחתי ספר מעדיק ברכה בעדי, נכנסתי, אמרתי, כבוד ראש הישיבה, אני כתלמיד דן לפני רבו. יש מנהג קדמון של חכמים קדמונים, שהיו מברכים על המצה מזונות. חידוש, איפה יש דבר כזה? אמרתי לו, קדמונים, אמרתי לו. הוא אומר, איזה קדמונים? אמרתי לו, מזמן רבו של הרב חידה. הוא אומר,
אין דבר כזה. אין, איך אותו החכם אמר לי, מוציא, אין עד, אומר, פתחתי לו את המחזיק ברכה, ראיתי לו, אומר הרב חידה, מנהגנו לברך על המצא מזונות, ואחר פסח מוציא. אמרתי, הוא כותב, הרב חידה אומר מנהגנו, יש אחד, יותר תדיק ברב חידה? אמרתי, מי נראה מה כתוב? לקח, קרא, קרא, הוא כשהיה קורא, לא היה קורא כמונו, ככה קורא, קורא וחוזר ומחייב, אחרי רבע שעה, אמר לה, אה, תביא מצא. ורח על זה מזונות, אמר, אם הרב חידה, בזמנו, אמכן, אנחנו יכולים. אמר לי, תראה את זה לאותו הרב. אמרתי לו, הוא יצעק עליי. אמרתי לו, הוא זקן, לא זקן, הרבה היה, יצעק עליי. אמר, לא, לא, תראה לו שידע שהרב חידה. אמרתי, למה? אמר, אם פעם הוא יראה אותי אוכל מצא, לא יצעק, למה אתה אוכל מצא? תגיד לו. כמה שהיה זהיר, ראש הישיבה, אחד אומר לו ספק, דמרנו. הצדקות שלו אתה אפילו בפלא. יהיה רצון שנזכה אנחנו בבניין בית המקדש, ונזכה לקורבן פסח שני, ובאמת ההלכה תהיה קשה, אם מותר לאכול מצה וחמץ ביחד, על שולחן אחד או לא, יהיה רצון שזה יהיה בעגלת זמן קריב. ויחנה בן הקשיא אומר, תיקון בנוגע לשיעור במוצאי שבת פרשת שמיני בשעה 9:30 ולא בשעה 8 כפי שאמרנו מקודם.